אחים ואחיות יקרים, המסר היומי של היום הוא סביבון. מנהג ישראל קדושים לשחק בימי החנוכה בסביבון. לרמוז לנו שכשם שהסביבון מסתובב למטה, אך ורק על ידי הסיבוב מלמעלה, כך היא בדיוק הנהגת העולם. כשם שהסביבון לא יכול להסתובב מעצמו, אלא אך ורק על ידי מי שיחזיק בו מלמעלה ויסובב אותו, כך אין חיות לעולם, אין חיות לכל הנבראים כולם, בלי הקדוש ברוך הוא, שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות, והוא מסובב הכל מה שקורה לאדם ומה שקורה לכל בני העולם. הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא המנהל של העולם, הוא הבעל הבית של העולם. ועוד רמז נוסף יש בסביבון, שכשם שעל הסביבון ישנם אותיות נון, גימל, אי, פי, נס גדול היה פה. אדם שמסובב את הסביבון לא יכול להחליט על איזה אות ייפול הסביבון. הוא יכול להחזיק את הסביבון ולסובב אותו בכל כוחו. הוא יכול לתפוס את הסביבון ולסובב אותו בעצבים, אבל שום דבר לא יועיל לו. כי מה שנגזר על הסביבון, על איזה אות הוא ייפול, זה בסוף מה שיהיה. אדם יכול לתכנן, אדם יכול להשתדל, אבל בסופו של דבר צריך להאמין באמונה שלמה, כי הוא אל זן ומפרנס לכל, ומה שנקצב לו יגיע, ומה שהיה יגיע יומם ולילה בשווקים וברחובות, ולא נגזר עליו, לא יגיע לו כלום. תן לקדוש ברוך הוא לנהל אותך, אל תנסה לנהל את עצמך. תשתדל, הרבה בתפילות, הרבה בצדקות ובמעשים טובים, אבל תזכור דבר אחד, שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יקבע על איזה אות הסביבון ייפול, הוא יקבע מה תהיה פרנסתך, כמה יהיו ימי שנות חייך, והוא מנהל אותך. אנחנו צריכים להשתדל ולהרבות בתפילות במעשים טובים, אבל להאמין באמונה שלמה שהכל מאיתו יתברך. וישנו רמז נפלא בזמן של הדלקת נרות חנוכה, שאת נרות החנוכה מדליקים בשקיעת החמה, כלומר בצאת הכוכבים, עד שתכלה רגל מן השוק, לרמוז לאותם אלו שמהלכים בשווקים וברחובות לתור אחר פרנסתם. הם מוותרים על תפילות, הם מפסידים שיעורי תורה, והם חושבים שכוחי ועוצם ידי הוא יחזיק אותי, הוא יצליח אותי. אבל עלינו לזכור דבר אחד, תכלה רגל מן השוק, תמעט, אל תסתובב כל היום בשווקים וברחובות, בטח שלא על חשבון של תפילות ושיעורי תורה ומעשים טובים וצדקות, כי הקדוש ברוך הוא מנהל אותך, לא אתה מנהל את עצמך. כשם שאת הסביבון אי אפשר להחליט עליו על איזה אות הוא ייפול, כך אדם לא יכול להחליט עצמו מה יהיה איתו, מה יהיה באחריתו. יכול להתפלל, יכול לבקש, להרבות בצדקות ומעשים טובים, אבל בסופו של דבר, בשורה התחתונה, הקדוש ברוך הוא מלכו של עולם, והוא יחליט. בחנוכה אנחנו אוכלים גם סופגניה, ורמז יש בה, סופגניה, סוף גנאי יה. שהגיעו החשמונאים וניצחו את היוונים הארורים שביזו את התורה ואת לומדיה, את השבת, את הראש חודש, את הברית מילה. נלחמו החשמונאים, מסרו את נפשם וזכו למגר את היוונים הארורים ואת התרבות שלהם, ועשו סוף לאותה גנות שגינו את יה אותם היוונים הארורים. נמצאים אנו היום בראש חודש טבת, יום גדול לעם ישראל, להרבות בו בתפילות ולבקש על כל ימי החודש שיהיו מבורכים ומוצלחים, והשם יתברך יצליח אותנו ואת עם ישראל, לשמור את חיילי ישראל, לגזור עלינו גזרות טובות,
ויהיה לכולנו ראש חודש טוב, מבורך ומוצלח, ברוחניות ובגשמיות. חנוכה שמח לכולם, חזקו ואמצו אחי ורעי.